עולה לבית של דייגו ריברה כדי להתבונן בייחוד של אופן הציור שלו, שהיה מן הראשונים במקסיקו. טוב, רעיון אחר כך. זה הגג. הנה, שוב, המאפיינים המקסיקנים. מרזב. הגדר של הבית זה קקטוסים מסוג מסוים, אני לא יודעת איזה סוג זה. אבל זה קקטוסים, וכמובן שאי אפשר לעבור דרכם. ושם יש שער מאוד יפה. והנה החלונות שכנראה נותנים מספיק אור כדי לעבוד.